שיעור פרשה כפשוטה, פרשת בעלותך. הפרשייה הראשונה פה מדברת על המנורה, על הדלקת הנרות במנורה. חז"ל שואלים, מה הקשר? סיימנו פרשת נסו עם ההתנדבות של הנשיאים, כל נשיא תרם לבית המקדש. ומה זה קשור עכשיו המנורה? אז חז"ל אומרים שרש"י מביא את זה פה ישר בהתחלה, שכשהארון ושבט לוי ראו את התרומה של כל הנשיאים, והם לא היו הרי בנשיאים, הם לא חלק מהשבטים שהקריבו את המתנה הזאת, את הנדבה הזאת, אז חלשה דעתם, ואז הקדוש ברוך הוא כביכול מנחם אותם עם המצווה הזאת של המנורה. איך כתוב כאן בחז"ל? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאהרון, חייך, שלך הגדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. אז בעצם המנורה זה מין תזכורת לאהרון ולשבט לוי בכלל, לכהנים, ודרכם כאילו לכל הכהנים כנציגים של שבט לוי. הרי גם בנשיאים זה לא כל השבט הקריב, זה רק הנשיא. אז הכהנים הם כמו הנשיא של שבט לוי, שלהם יש את הדלקת המנורה בבית המקדש כל יום. יש כזה מין בחינה כזאת של הנשיאים זה משהו מאוד מאוד גדול ומאוד דרמטי, אבל פעם אחת בהיסטוריה, לעומת עבודה יומיומית, כן? שהיא אולי קטנה, אבל היא מאוד, מאוד מתמידה. הרמב"ן הידוע חולק על הדבר הזה, אומר מה... למה לנחם אותם במנורה? רק המנורה? בבית המקדש הם עבדו בכלל. הם הקריבו קורבנות, והם... מה הקטע של המנורה? אז הוא אומר שהמנורה כאן רומזת בעצם לחנוכת המזבח. וזה מאוד קשור לנשיאים, כי מדובר פה על חנוכת המשכן, כן? ואחרי זה בית חשמונאי, לעתיד לבוא, הם כאילו יחנכו את בית המקדש אחרי הסיפור הזה של כל המלחמה מול היוונים. אז זה הנחמה. בכל מקרה, לפי כל הפירושים, העניין פה זה סוג של לנחם את הכהנים ואת שבט לוי בכלל, על זה שהם לא היו בנדבה הזאת של כל הנשיאים. ודבר אנחנו של אמור, דבר לאהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות כשתדליק, כן, התרגום פה אומר בעלותך, בהדלוקתך. בגלל שהאש עולה, אז ההדלקה של האש מכונה העלאה. חז"ל אומרים על זה, בעלותך את הנרות, שהכהן צריך להחזיק את האש עד שהשלהבת תהיה עולה מאליה. תדלק טוב. לא לעזוב את זה עד שזה לא דולק טוב. בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. יש במנורה שבעה נרות, נר האמצעי מכונה לפי דעה אחת בחז"ל הנר המערבי, וכל הנרות מכוונים אליו. הרעיון הוא להראות שהמנורה היא לא נועדה לתאורה, אלא היא נועדה למשהו רוחני. למשהו עליון, למשהו קדוש, כי כשאתה עושה משהו לתאורה, אתה מפזר את האור שלו, אתה לא מכנס את האור, נכון? ופה כל הנרות פונים לכיוון הנר האמצעי. ויסקן אהרון אל מול פני המנורה אלה נרותיה, כן, אל מול הנר האמצעי, כאשר ציווה אדוני את משה. וזה מעשה המנורה מקשה זהב, עד ירחה, עד פרחה, מקשה. עכשיו, בגלל שהזכירו את הדלקת הנרות, אז מזכירים קצת את ענייני המנורה, שכבר ראינו אותם בפרשיות המשכן, בספר שמות. וזה מעשה המנורה מקשה זהב, עד ירחה, עד פרחה, מקשה. היא כל המנורה, היא בעצם מקשה אחת, היא לא עשויה חלקים חלקים ואז מחוברים. עד ירחה, עד פרחה, מהבסיס שלה, הירך, שזה הבסיס, זה הרגל, עד הפרחים, עד הקישוטים הכי קטנים, זה כמו מחוץ והצרוך נעל, כן? מהדבר הכי בסיסי ועד הקישוטים הכי קטנים, מקשה היא, כמראה אשר ראה אדוני את משה, כן עשה את המנורה. אז חז"ל אומרים כאן שמשה התקשה בעניין הזה של המנורה, והקדוש ברוך הוא הראה לו את זה. יש כאפילו בחז"ל, לא, זה לא מוזכר פה, אבל כן עשה את המנורה, שהקדוש ברוך הוא עשה את המנורה ולא משה. כן. כן, רש"י מביא את זה פה, שמדרש אגדה שהקדוש ברוך הוא עשה את המנורה. אז הוא גם הראה לו את המנורה כי הוא התקשה בה, והוא גם עשה את המנורה. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל. אנחנו עכשיו חוזרים כאילו לסדר של ספר במדבר, שבעצם חילקנו את השבטים, חילקנו דגלים, חילקנו את הלוויים, נתנו להם תפקידים. עכשיו, אחרי שאמרנו את התפקידים של הלוויים, את המשפחות של הלוויים, וכל משפחה מה התפקיד שלה, וספרנו את כולם, וסידרנו אותם ממש כמו צבא, אז עכשיו בעצם מקדישים בפועל את הלוויים. קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם, וכה תעשה להם לתארם. איך מתארים אותם?
אז זה עליהם מי חטאת. מים של אפר פרה אדומה. בגלל התמאים מתים, הם הולכים עכשיו לגעת בכלי הקודש, במקדש, להיות אחראים, אז הם צריכים להתאר, והביאו תער על כל בשרם, וחיבסו בגדיהם והתאראו. להעביר תער על כל בשרם זה משהו שלא מצאנו אותו בתורה. איפה כן מצאנו אותו? במצורה. נכון? בספר ויקרא, פרשת תזריע, ואחרי זה במצורה. אנחנו רואים, בתארת מצורה יש את הסיפור הזה של לגלח את כל בשרו, וחז"ל באמת מקשרים, הם אומרים שהרי הלוויים באו כאן להחליף את הבכורות, כמו שהתורה עוד שנייה תגיד, בעבודה. עבודת השם פעם הייתה בבכורות, וכשהם חטאו בעגל, אז הלוויים שלא חטאו בעגל מחליפים את הבכורות. והבכורות חטאו בעגל שזה עבודה זרה. עבודה זרה זה כמו מת, כן? זה זבחי מתים, כתוב על זה. וגם מצורה משול כמת. אז בקיצור, זה אותו עניין של מצורה. ולקחו פר בן בקר, ומנחתו סולל בלו ושם, ופר שני בן בקר תיקח לחטאת. יש פה עולה וחטאת. חז"ל אומרים שזה כמו, יש קורבן שנקרא פר אלם דבר של ציבור, ויש פר אלם דבר של ציבור בעבודה זרה. זה מופיע בספר במדבר בהמשך. כשעם ישראל חלילה כולו טועה בעבודה זרה, אז צריך להביא פר וסעיר של עבודה זרה. אז פה שני הפרים, פר אחד מחליף את הסעיר, וזה כמו הקורבן של עבודה זרה, כמו שאמרתי, שזה מחליף את הבכורות שטעו בעגל שזה עבודה זרה. והקרבת את הלווים לפני עול מועד, והקלטה את כל הדד בני ישראל, והקרבת את הלווים לפני אדוני. מה זה להקריב את הלווים? רש"י פה אומר, זה כמובן לא להקריב אותם כמו קורבן, כן? וגם לא פיזית, זה קרב ית לוויי. אומר רש"י, ככן בדברים, לשכנע אותם, להסביר להם את התפקיד הגדול שלהם. והקרבת את הלווים לפני אדוני, וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלווים. הלווים כאילו הופכים להיות, להבדיל, זה ממש כאילו כמו שעושים לקורבן, אבל הם הופכים להיות הנציגים שלנו. רש"י פה אומר, לפי שהלווים נתונים קורבן כפרה תחתיהם, יבואו ויעמדו על קורבנם ויסמיכו את ידיהם עליהם. הלווים זה כמו קורבן, לא שמקריבים על המזבח, אבל כן, נציגים של עם ישראל. והניף אהרון את הלווים תנופה, זה ממש, יש פה כל כך הרבה דברים שדומים לקורבן. והניף אהרון את הלווים תנופה לפני אדוני מעד בני ישראל, והיו לעבוד עבודת אדוני. והלווים יסמיכו את ידיהם על ראש הפרים, זאת אומרת, אז עם ישראל סומך את ידיהם על הלווים, והלווים סומכים את ידיהם על הפרים, כי זה הקורבן שלהם, ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה לאדוני לכפר על הלווים. ועמדת את הלווים לפני אהרון ולפני בניו, ונפתה אותם תנופה לאדוני. על המילה והניף, התרגום אומר שזה לקחת. התרגום לא מקבל פה את הפשט שזה ענפה, הוא משתמש בענפה, כמו שאמרנו, בקורבן, שמקריבים את הלווים, שזה כאילו לשכנע אותם להגיע, אז גם הענפה הזאת, זה כשאני מניף משהו, אני כאילו מרים אותו, מרומם אותו, אז גם כאן, להניף את הלווים פירושו, לרומם אותם לתפקיד שלהם, לקחת אותם, זה משהו סמלי, זה לא משהו אמיתי. אבל הפרשנים כאן, חלקם, ובראשם רש"י, אומר שפה הייתה באמת תנופה, כמו שניפים את המנחה, כן? ראינו את זה במנחת סוטה, ראינו את זה עוד במנחות. מנחת סוטה זה היה ממש בפרשה האחרונה, בנסו. אבל לפני זה בספר ויקרא ראינו את המנחות שמניפים, אז ככה בפועל מניפים, אומרים שאהרון הניף את הלווים. והמתת הלווים לפני אהרון לפני בנה, ונפתה אותם תנופה לאדוני. והבדלת את הלווים מתוך בני ישראל, והיו לי הלווים. שני. ואחרי כן יבואו הלווים לעבוד את אוהל מועד, אחרי שהם עושים להם את כל הפעולת החינוך הזאת, את כל הטקס, ואחרי כן יבואו הלווים לעבוד את אוהל מועד, ותיארת אותם ונפתה אותם תנופה. כי נתונים נתונים הם עלי. מה שאומר נתונים נתונים, הם נתונים למסע, שהם נושאים את כלי המשכן ואת המשכן עצמו, ונתונים גם לשיר. הם צריכים לשורר. נתונים נתונים הם עלי מתוך בני ישראל, תחת פטרת כל כל רחם, פטרת זה פתח, אומר התרגום. זאת אומרת, הם באו במקום הבכורות, בכור הוא פטרת כל רחם. בכור זה מי שפתח את הרחם, כן? תחת פטרת כל רחם, בכור כל מבני ישראל, לקחתי אותם לי. כי לי כל בכור בני ישראל באדם ובמה ביום הקודי כל בכור בעת מצרים, הקדשתי אותם לי. זאת אומרת, ברגע שהרגתי את הבכורות של המצרים ולא את הבכורות של עם ישראל, אז כביכול קניתי את הבכורות, הם היו כביכול, כביכול אמורים למות ולא הרגתי אותם, אז הם שלי. ואת השלי הזה, אני עכשיו מחליף את זה עם הלווים. נכון, ראינו שממש עשו העברה של הקדושה, ספרו את הלווים, ספרו את הבכורות, אפילו היה פער ונתנו 5 שקלים. ויקח את הלווים תחת כל בכור בבני ישראל, והתנה את הלווים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודה בני ישראל, באוהל מועד ולכפר בני ישראל, ולא יהיה בבני ישראל נגף, בגשת בני ישראל אל הקודש.
כן? עם ישראל לא יכול לגשת לבית, למשכן. אז הלווים יעשו את זה במקומו, וככה לא היה נגף בבני ישראל. ויעש משה ואהרון יכול לדעת בישראל הלווים, ככל אשר ציווה אדוני את משה ללווים, כן עשו להם בני ישראל. פה רש"י אומר שלכל אחד היה תפקיד. משה העמידם, משה הביא אותם וכינס אותם והסביר להם את התפקיד שלהם. אהרון הניפם, כן, לפי רש"י זה כפשוטו. לא יודע איך אהרון הניף את הלווים. היו 22,000 לווים, נכון? להרים את כולם ודאי שהוא לא יכול, אז מה, אחד אחד? היה צריך לקחת לו הרבה ימים. אז באמת הפשט יותר זה כמו הרס"ג, שאומר שהתנופה פה זה לרומם אותם, לייחד אותם. אז אומר רש"י, משה מדן ואהרון הניפם, וישראל סמכו את ידיהם. אז לכל אחד היה תפקיד בעניין הזה של הקדשת הלווים. והתחטאו הלווים, מה זה התחטאו? והתדקיו, אומר התרגום, כאילו, התאהרו. להתחטות זה להתאהר. והתחטאו הלווים ויחפשו בגדיהם, וינף אהרון אותם תנופה לפני אדוני, ויחפר עליהם אהרון את הרמה. לכבס את הבגדים זה ממש מזכיר את המצורה. הוא מגלח את השיער, מכבס את הבגדים, כן, הוא ממש... ואחרי כן באו הלווים לעבוד עבודם באוהל מועד לפני אהרון לפני בניו, כאשר ציווה אדוני את משה על הלווים, כן, עשו להם. מסיימת פה התורה עכשיו את פרשיית הלווים, וידבר עליהם משה לאמור, זאת אשר ללווים, מה הטווח גילאים שבהם הם עובדים, מבין 5 ו-20 שנה ומעלה יבוא לצוות צבא בעבודת אוהל מועד, ומבין 50 שנה ישוב בצבא עבודה ולא יעבוד עוד. הלווים עובדים מגיל 25 עד גיל 50, יוצאים לפנסיה מוקדמת. זה כמו בצבא. בצבא... אפילו יותר מוקדם מזה, כן? חלק יוצאים ככה בגיל מוקדם, אז גם זה צבא. כתוב, יבוא לצוות צבא. חז"ל שואלים במקום אחר פה, בספר במדבר, אומרים שהלוי עובד מגיל 30 עד גיל 50. אז מה זה? אז אומרים שבגיל 25 הוא מגיע ללמוד, וחמש שנים הוא לומד, ואז בגיל 30 הוא מתחיל לעבוד בפועל. מכאן שמי שלא רואה סימן יפה בלימודו 5 שנים, סימן שהוא כבר לא יראה. ככה רש"י אומר כאן. וזה תמיד הפחיד אותי, מה זה 5 שנים, לא רואה סימן. אז אין דבר כזה, מי שלומד רואה סימן יפה בלימודו, בסדר? מי שבאמת לומד, מי שלא לומד, אז הוא לא לומד, אז הוא לא יראה סימן, אבל מי שלומד. ושרת את אחיו, אומרת התורה, באוהל מועד לשמור משמרת, והעבודה לא יעבוד. מגיל 50, זה לא שהוא באמת יוצא לפנסיה לגמרי, אלא הוא לא סוחב בכתף, אבל הוא יכול לנעול את השערים ולשיר, ובמדבר הוא יכול לטעון את העגלות. כן, השבטים, המשפחות האלה, מררי וגרשון, שיש להם עגלות, הוא יכול לטעון על העגלות, הוא רק לא סוחב בכתף. ושרת את אחיו באוהל מועד לשמור משמרת ועבודה לא יעבוד, ככה תעשה ללוויים במשמרותם. שלישי. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני, מתחילה פה פרשייה אחרת לגמרי. כן, יש פה פרשה פתוחה. אני מציע לכולם, במקום ללמוד עם פרקים, ללמוד לפי הפרשות של היהדות, לא של הנצרות, ללמוד לפי הפרשות פתוחות בתורה, לפי הפרשיות, וזה הרבה הרבה יותר מסדר את העניינים לפי המהות שלהם. אז נגמרה פה פרשיית הלוויים שהייתה מתחילת הפרשה, ופה מתחילה הפרשייה החדשה. בעצם אפשר להגיד שפרשת בעלותך זה מין סוג של קו פרשת מים בספר במדבר. עד כאן התכוננו לנסיעה, ומכאן בעצם יש לנו עכשיו את ציווי לעשות פסח, ולאחר מכן הם, עם ישראל נוסע. עכשיו אני חייב להגיד איזה משהו כללי. לגבי הפסח הזה, וידבר לנו שבמדבר סיני בשנה השנית, לצאתם ולצאתם בחודש הראשון למור. מדובר פה על השנה השנייה, על החודש הראשון. תחילת ספר במדבר על המפקד של עם ישראל, ועל כל הסיפור של החלוקה לדגלים ומניין והלוויים וכל הסיפור הזה. מתי זה מתחיל? וידבר לנו שאני קוראים בתחילת ספר במדבר. במדבר סיני באוהל מועד באחד החודש השני בשנה השנית. זאת אומרת, הספר התחיל בחודש השני בשנה השנית, ועכשיו חוזרים לחודש הראשון בשנה השנית. על זה חז"ל אומרים את המשפט המפורסם, אין מוקדם ומאוחר בתורה. וכאן כולם מסכימים. אי אפשר לחלוק על זה, זה כתוב במפורש, נכון? רק רש"י לקח את הכלל הזה ולקח אותו לכל מקום כמעט. רש"י חוגג עם הכלל הזה של אין מוקדם ומאוחר בתורה. לעומתו הרמב"ן אומר במקומות בודדים, ואחד מהם זה כאן. בסדר? של אין מוקדם ומאוחר בתורה. ולמה באמת לא התחילו? אוקיי, אין מוקדם ומאוחר בתורה. מצוין. אבל צריך להיות סיבה למה לא התחילו בזה. נכון? לא סתם התורה מבלגנת את הסדר ההיסטורי. צריך להיות לסיבה. אז מה הסיבה? אומרים חז"ל, נגיד את זה ממש בקצרה, רש"י מביא את זה פה, שבעצם זה גנותם. הסיפור הזה של פסח, הפסח של המדבר, זה גנותם. למה? כי זה הפסח היחיד שהם עשו במדבר.
וזה גנותם, ולכן הספר במדבר לא רצה לפתוח בזה, אז הוא פתח בספירה של עם ישראל, שזה דבר טוב, זה לא לפתוח בדבר רע. רק בקצרה אני אגיד משהו מאוד מאוד חשוב לדעת, הרמב"ן מזכיר את זה פה ועוד פרשנים, כשמסתכלים בפרק י' ב' בספר שמות, פרשת בו, אז כתוב שאת הפסח צריך לעשות איפה? בארץ ישראל, כי תבואו אל הארץ. אז מה זה גנותם שהם לא עשו את זה במדבר? פה יש ציווי מיוחד, בשנה הראשונה, כאילו פסח ראשון, לא לשכוח את הפסח. הם עשו פסח במצרים שהיה שונה מאוד, זה היה רק יום אחד, לא שבוע, וחמץ, והיה שם הכל בלגן. אז פסח ראשון הם עושים, זהו, לא צוו יותר, מה? המצווה של פסח זה רק בארץ. התשובה היא, שאלה קשה, השאלה הזאת, אבל כנראה שהתשובה היא שהם גם לא היו אמורים להיות במדבר יותר מ... הם היו אמורים מיד להיכנס לארץ ישראל, נכון? וזה שהם נשארו במדבר כל כך הרבה זמן, זה גנותם. בסדר? זה ככה, רמב"ן פה ועוד פרשנים, ואפשר להאריך בזה, אבל לא נאריך עכשיו. ודבר נעם משה במדבר סיני בשנה השנית, סתם ארץ מצרים בחודש ראשון למור. ויעשו, זה לא תיאור היסטורי. לא ויעשו, אלא ויעשו. הקדוש ברוך הוא מצווה. ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו. אל תשכחו. עד היום היה לכם פסח האורגינלי. פסח מצרים, לא חג. זה היה אורגינל שהם יצאו ממצרים ויצא להם מצות וכו'. עכשיו צריך לעשות את זה באמת. ב-14 יום בחודש הזה בין ארבעים, תעשו אותו במועדו. אגב, עוד הערה אחת, הרמב"ן אומר שברור שלא לאכול חמץ ושבוע להיות בחג, זה הם שמרו כל המדבר. זה לא קשור לארץ ישראל. הוורט פה זה הקורבן פסח. זה המיוחד שהם עשו שנה אחת במדבר, וזה צובו לעשות בארץ ישראל. ב-14 יום בחודש הזה בין ארבעים, תעשו אותו במועדו, ככל חוקותיו וככל משפטיו, תעשו אותו. מה זה במועדו, אומרים חז"ל? עושים אותו גם בשבת, עושים אותו גם בטומאה, עם רוב עם ישראל טמא. ככל חוקותיו וכל משפטיו, חוקותיו זה מצוות שבגופו, שהוא צריך להיות צאת, תמים, זכר, בן שנה, וככל משפטיו זה דברים שעל גופו, מצא וביעור חמץ וכל הסיפור הזה. וידבר משה בני ישראל לעשות את הפסח, ועשו את הפסח בראשון, ויעשו, קודם זה ויעשו, ציווי, עכשיו זה ה... עובדה שהם עשו, ויעשו את הפסח בראשון ב-14 יום לחודש בין הארבעים במדבר סיני, ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בני ישראל. מה זה וידבר משה בני ישראל לעשות את הפסח? הוא ציווה אותם כבר על כל החגים. זה כתוב בספר ויקרא, פרשת אמור. כתוב על כל החגים. אז אומרים חז"ל שהוא ציווה אותם בכללי, ואחרי זה כל חג וחג שהגיע, כן, יש עניין תמיד להזהיר בשעת מעשה, נכון? דבר בעיתו מה טוב. אז זה מה שכתוב כאן. כן. עכשיו יש פה פרשה מאוד מיוחדת. ויהיה אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, נטמאו למת, ולא יכולו לעשות את הפסח ביום ההוא. אסור לאכול את הפסח בטומאה, נכון? הם לא ידעו מה לעשות. ויקריבו לפני משה ובני אהרון ביום ההוא, ואמרו האנשים ההמה אליו. אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע? איך אומר פה התרגום, מה זה ניגרע? למה נתמנה? למה נמנע מאיתנו לבלתי יקריב את קורבן אדוני במועדו בתוך בני ישראל? הפשט הפשוט, אנשים רגילים, מה אמורים להגיד לעצמם? וואלה, אני טמא, אני לא חייב להתראות, אני פטור. יש אנשים שמחפשים תמיד להיפטר. אבל פה רואים איזו התעוררות, הם רוצים לעשות את הפסח, למה אני גרה? מה זה מזכיר קצת בתורה? מזכיר את בנות צלפחד. הם לא מקבלות חלק בארץ, והם רוצות חלק בארץ. אנשים רוצים לעשות את התורה, רוצים להיות קשורים לקדוש ברוך הוא. מעניין שתי הפרשיות האלה זה אחד בארץ ישראל ואחד בפסח, ושני הדברים האלה קשורים מאוד, כמו שאמרתי. פסח צובו עליו בארץ, וכשעם ישראל נכנס בספר יהושע לארץ, מה הם עושים? ברית מילה, שזה מאוד קשור לארץ, אחרי זה פסח, וארץ ישראל, נכון? ואמרו אנשים מהם אליו, אנחנו מביאים נפש אדם, למה נגרע לבית יקריב את קורבן אדם ועוד בתוך בני ישראל? רש"י אומרים שלפני משה ולפני אהרון, הם באו אליהם ביחד, לא יכול להיות שהם באו למשה והוא לא ידע מה להגיד להם, ואז הם הלכו לאהרון. אם משה לא יודע, ברור שגם אהרון לא ידע. כן, הם ישבו ביחד, בבית מדרש, ככה אומר פה רש"י. ויאמר עליהם משה עמדו וישמעה מה יצווה אדוני לכם. אומרים חז"ל אשרי ילוד אישה. כן, הוא אומר, רגע, אני הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כן, הוא חופשי, כמו שהפרשה תספר עליו בסוף, בכל ביתי נאמן הוא. אומרים חז"ל שהייתה הפרשה הזאת ראויה להיאמר על ידי משה, אבל הם זכו, הם היו צדיקים, והם זכו שתאמר הפרשה הזאת על ידם. ודבר עליהם משה לאמור, דבר בני ישראל לאמור, איש איש, כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם. או לדורותיכם, ועשה פסח לאדוני. אדם טמא, או שהוא בדרך רחוקה. בחודש השני, ב-14 יום בין 40, יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלו. חז"ל אומרים שזה, אז פה בזכותם הצטוו מצוות פסח שני, ההזדמנות השנייה, מה שנקרא. ובפסח שני,
אדם מקריב את קורבן פסח, ואוכל אותו בערב עם מצה וכולי, אבל יש לו חמץ בבית, כן? הוא לא מצווה בביאור חמץ. רק את העניינים של הפסח עצמו הוא עושה. יש שם רק את ה... בעיקר את המצוות עשה ופחות המצוות לא תעשה. חוץ ממה שעכשיו התורה אומרת, לא ישירו ממנו עד בוקר ועצם לא ישברו בו, אז לא תותיר ולא לשבור עצם. כאילו המצוות שעל הקורבן פסח קיימות, אבל חוץ מהקורבן פסח עצמו אין שום מצווה. זה לא חג, כן, זה יום חול, זה לא חג, אין את האיסור חמץ וכו'. רק אסור עם הקורבן עצמו לאכול חמץ. להשאיר ממנו עד בוקר ועצם לא ישברו בו, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. ואיש אשר הוא טהור, ובדרך לא היה, סתם אדם שלא עושה פסח, בלי סיבה, וחדל לעשות פסח ונחתה נפשעים מהמאה. זה כאילו, הפשט הפשוט הוא, שהציווי הזה יכול לגרום זלזול, נכון? תמיד כשאתה נותן מועד ב', אז מצד אחד זה מקל על אנשים ונותן עוד הזדמנות, מצד שני, מה? זה גורם זלזול. שם יכולים להגיד, יש לי עוד הזדמנות, אז נעשה את זה בפעם השנייה וזה. אז התורה מזהירה, והאיש אשר הוא טהור, ובדרך לא היה, וחדל עשת הפסח ונחתה נפשעים מהמאה. כי קורבן אדוני לא יקריב במועדו, חטאו יישא איש ההוא, דיר בלק. אל תראו בזה זלזול. כן, לגבי דרך רחוקה, יש מחלוקת גדולה בתנאים. זה באמת דרך רחוקה של יום, מן המודיעין, או שאפילו אם הוא לא יצליח להגיע בשעת התחלת קורבן פסח, אפילו לעזרה, זה כבר נקרא שהוא רחוק. ויגור איתכם גר, ועשה פסח לאדוני, כי חוקת הפסח ומשפטו כן יעשה, חוקה אחת יהיה לכם ולגר ולאזרח הארץ. אומרת פה התורה שגם גר מחויב בזה. אפשר לחשוב שזה רק מצוות שהן קשורות ממש למישהו יהודי ועם ישראל, וזה משהו מאוד מהותי כזה. לא, גם גר. אומרים חז"ל, זה לא שגר כשהוא מתגייר הוא צריך לעשות פסח. כשמגיע פסח, הוא מחויב לעשות יחד איתנו את הפסח. הרמב"ן פה אומר, שמדובר על התקופה של הערב רב שהיה איתם במדבר, ולא ידעו בדיוק מה עניינה ומה פה ומה שם, אז אמרו להם גם לעשות את הפסח, הגענו לרביעי. רביעי. וביום הקים את המשכן, כיסה עינן את המשכן לאוהל העדות, ובערב יהיה למשכן כמראה אש עד בוקר. יש פה עכשיו פרשייה שמתארת את המסעות של עם ישראל, ושהם תמיד נוסעים לפי הענן. ממש פרשה שמעריכה ומעריכה וחוזרת על עצמה, עריכות מאוד גדולה. אז בגדול נגיד שעוד רגע פה בחמישי יש אירוע דרמטי שבו עם ישראל, מה שאמרתי זה קו פרשת המים של ספר במדבר, עד כאן זה היה הכנות למסע ומכאן יש מסע. בסדר? עם ישראל, ספר שמות זה כאילו הר סיני, נקרא לזה יוצאים ממצרים להר סיני, וספר במדבר זה מהר סיני לארץ ישראל. התוכנית הייתה מאוד קצרה, ובסוף זה התארך מאוד. ועכשיו התיאור פה של הענן, זה הכנה למסעות, להגיד איך עם ישראל נוסע. וביום הקים את המשכן, מהיום שבו הקימו את המשכן, כיסה הענן את המשכן, לאוהל העדות. מה זה כיסה הענן את המשכן לאוהל העדות? אז רש"י אומר, המשכן, שהוא בעצם נועל להיות, כאילו, הענן מכסה את כל המשכן, והמשכן הזה, הוא בעצם נועד להיות אוהל העדות. כל המשכן הזה זה בסוף בשביל העדות, בסוף בשביל ארון הברית ולוחות הברית. הרמב"ן אבל הבין לא ככה. וביום הקים את המשכן, כיסה ענן את המשכן, לאוהל העדות. שהענן מכסה רק את אוהל העדות. כי לפי הרמב"ן הענן היה רק על הארון, ולא על כל המשכן. קצת הבדל בין הפירושים. ובערב יהיה למשכן כמראה אש עד בוקר. אותו ענן השם, בלילה הוא היה מתהפך ל... זה לא שני דברים שונים, הוא היה מתהפך ל... עמוד אש. כן יהיה תמיד הענן יחסנו ומראה אש לילה. אותו ענן מקבל מראה של אש בלילה. ולפי העלות הענן, העלות הענן אומר פה רש"י, הסתלקות הענן, ככה גם התרגום אומר. ולפי העלות הענן מעל האוהל, ואחרי כן ניסו בני ישראל. כן, כשהענן מסתלק, אז עם ישראל נוסע. ובמקום אשר ישכון שם הענן, שם יחנו בני ישראל. על פי אדוני ייסעו בני ישראל ועל פי אדוני יחנו, כל ימי אשר ישכון הענן על המשכן יחנו. רש"י פה אומר, מה זה על פי השם ועל פי הענן? אז נגיד את זה בקצרה שחוזר על זה כמה פעמים פה, שבעצם היו כמה סימנים לעם ישראל לנסוע. דבר ראשון, הענן, כשרצו לנסוע, הענן היה עומד מעל שבט יהודה, שהוא בעצם הדגל שאמור לנסוע ראשון, הוא היה עומד עליו כמו קורה. בסדר? ואז, אחרי שהוא עומד עליו כמו קורה, היה את התקיעה, תרועה, תקיעה, תרועה, תקיעה, כמו שנראה אחרי זה עם החצוצרות, ואז משה היה אומר, קומה השם וינוסו אויביך מפניך, כמו שנראה שם עם ויהי בנסוע אהרון. ואז בעצם יצא שהנסיעה של עם ישראל הייתה לפי שלושה סימנים.
לפי הענן, שזה בעצם לפי השם, לפי משה רבנו והחצוצרות. ובעריך הענן על המשכן ימים רבים, ושמרו בני ישראל את משמרת אדוני ולא יישאו. אני אגיד פה משהו קצר בשם הרמב"ן. הפרשה הזאת מאוד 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 מעריכה. עוד מעט נראה. יומיים, יום, זה, הבנו את הרעיון, כאילו, נוסעים לפי הענן וחונים לפי הענן, נגמר הסיפור. אז הרמב"ן כאן אומר שזה לא היה קל. הם הרבה פעמים היו מגיעים לאיזה מקום שהיה בא להם להישאר שם שנה, או כמה ימים כי היה שם מעיינות ולא יודע מה, ופתאום דווקא שם מהר הקדוש ברוך הוא אומר לנסוע, זה היה להם עבודת השם. וההפך, היו מקומות שהיה להם לא טוב והשם אמר להם להישאר. והיו מקומות שהם היו, נגיד, יום, הם מחכים כזה, אולי ניסה, אולי לא ניסה, עוד לא פורקים את המזוודות, ואז נשארים יומיים, ואז פורקים את המזוודות, ואחרי שלושה הם אומר להם לנסוע. וכל הדוגמאות שהתורה פה אומרת, זה באמת דוגמאות שקרו. לכן התורה כאילו מעריכה להגיד את כל הדוגמאות ואת כל האופציות, למרות שהן היו מאוד קשות. כן, פעם נשארו קצת במקום שהיה בא להם להישאר הרבה, פעם נשארו הרבה במקום שלא היה בא להם להישאר בכלל וכו'. ובעריך הענן על המשכן ימים רבים, והם רצו לנסוע, אבל המשכן, הענן מעריך, ושמרו בני ישראל את משמרת אדוני ולא יישאו, למרות שבא להם לעוף משם. היה שם חם, לא היה מזגנים. ויש אשר יהיה הענן ימים מספר על המשכן, על פי אדוני יחנו ועל פי אדוני יישאו. ויש אשר זה לפעמים. ויש אשר יהיה הענן מערב עד בוקר. זה לא קשור למקום טוב או מקום פחות טוב. מערב עד בוקר בכל מקרה זה קשה, נכון? באים מאיזה מסע, וואלה, תן לנו יומיים לנער את הרגליים. לא. ויש אשר יהיה ענן מערב עד בוקר, ונעלה ענן בבוקר ונסעו, או יומם ולילה ונעלה ענן ונסעו. לפעמים ממש 24 שעות, 12 שעות. או יומיים, או חודש, או ימים, ימים זה שנה. לפעמים שרו שנה באותו מקום. בעריך ענן המשכן ישכון עליו יחנו מישראל ולא יישאו, ובעלותו יישאו. על פי אדוני יחנו ועל פי אדוני יישאו. את משמר אדוני שמרו, על פי אדוני ביד משה. כמו שאמרנו, על פי השם ביד משה, שזה גם היה עם השם, עם הענן, וגם על פי משה. שהוא החליט עם הוואי בנשוא אהרון וגם עם החצוצרות. וידבר אדוני אל משה למור, עשה לך שתי חצוצרות כסף, זה גם קשור. איך נוסעים, זה הכל פה הקדמות לאיך לנסוע. אז הולכים לפי, נוסעים וחונים לפי הענן, וגם לפי החצוצרות. וידבר אדוני אל משה למור, עשה לך שתי חצוצרות כסף מקשה, תעשה אותם. אומר פה רש"י, עשה לך משלך. אתה עושה משתמש בהם ולא אחר, כמו מלך. אומר פה רש"י, תוקים לפניך כמו מלך, ויהי בשורון מלך. משה רבנו זה מלך של עם ישראל. המעניין שאחרי זה רואים שגם הכהנים תוקים בזה, ולא בדיוק, לא הבנתי בדיוק את הרש"י הזה שאומר שזה דווקא שמשה משתמש בהם. וזה גם מצווה עתידית על הקורבנות, נכון? כשיש מלחמה. והיו לך למקרא העדה על מסעת המחנות, ותקעו בהם ונועדו אליך כל העדה על פתח אוהל מועד, ואם באחת יתקעו ונועדו אליך אנשים ראשי אלפי ישראל. יש לנו תקיעה ויש לנו תרועה. כשתוקעים זה לקרוא, או לעם ישראל או ל... נשיאים. כשתוקעים עם שתי החצוצרות, זה לקרוא לכל עם ישראל. שתי החצוצרות זה כאילו רבים. כשתוקעים בחצוצרה אחת, זה רק לנשיאים. וכשמריעים, כשעושים תקיעה, תרועה, תקיעה, זה בכלל לנסוע. התרועה מבטאת נסיעה, כאילו מבטאת תזוזה. ותקעתם תרועה ונסוע מחנות, החונים קדמה. רש"י אומר פה שיש שלושה סימנים. פעם אחת לקרוא לנשיאים, שזה עם חצוצרה אחת, תוקעים עם חצוצרה אחת. פעם אחת לקרוא לכולם, זה תוקעים עם שתי חצוצרות, ופעם לנסוע, זה בכלל תרועה. ותקעתם תרועה שנית ונסעו המחנות החונים תימנה. מתחילים עם קדמה, עם שבט, עם דגל מחנה יהודה. אחרי זה, ותקעתם תרועה שנית ונסעו המחנות החונים תימנה, זה דגל מחנה ראובן. תרועה היא תקועה למעשה, מעניין שלא ממשיכים את זה הלאה. יש פה קצת דיונים בפרשנים, מה התקיעות לדגל מחנה אפרים ודגל מחנה דן. ובהקיל את הקהל, כשאמרתי לך להקיל את הקהל או את הנשיאים או את הקהל, תתקעו ולא תריעו. כן, וההבדל זה אם זה עם תקיעה עם חצוצרה אחת או עם שתי חצוצרות, כמו שאמרנו. ובני אהרון הכהנים יתקעו בחצוצרות, ויהיו לכם לחוקת עולם דורותיכם. הנה פה רואים שבני אהרון תוקים, זה הכהנים תוקים, לא משה רבנו. מה שאמרתי, הקושי הזה על רש"י קצת. וכי תבואו מלחמה עוד, זאת אומרת, חוץ מבמדבר, שזה לקרוא לנשיאים, לקרוא לעם, לנסוע, חוץ מבמדבר יש לחצוצרות תפקיד גם לתמיד, לדורות. וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. כשתהיה מלחמה, כשתהיה עת צרה, והרעותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושעתם מאויביכם. מה זה נזכרתם? אומר פה התרגום, ויעול דוכרנכון לטבק אדם השם. השם תמיד זוכר אותנו, אבל שהוא יזכור אותנו לטובה. אז מצד אחד, בעת צרה, כשיש מלחמה, תתקעו בחצוצרות, זה יעזור, זה יעשה סייעתא דשמיא. וביום שמחתכם מנגד, ובמועדיכם ובראשי חודשיכם,
ותקעתם בחצרות על הלותיכים ועל זבחי שלמיכים, והולכים לזיכרון לפני הלותיכים, אני אדון לכם. על הקורבנות תוקים, יש במסכת סוכה בדיוק כמה תוקים על כל קורבן, נכון? כמדומני 9 תקיעות תוקים על כל קורבן, נכון? וכל יום היה שם 21 תקיעות במקדש. 9 לתמיד של שחר, 9 לתמיד של בין 40 ועוד 3 לפתיחת שערים. וככה זה מתפתח. אז המצווה הזאת של החצוצות זה לא רק למדבר, זה גם לדורות. כן, אגב, מהפסוק, והיה לכם לזיכרון לפני השם לוקחים, אני השם לוקחים, לומדים מלכויות, זיכרונות ושופרות. נכון? אני השם לוקחים זה מלכויות, ותקעתם זה שופרות, ונזכרתם זה זיכרונות. אז מפה לקחו רמז לראש השנה למלכויות, זיכרונות ושופרות. חמישי. או, פה, אחרי כל ההכנות וכל הבנייה, עכשיו סוף סוף נוסעים מהר סיני. חמישי. ויהי בשנה השנית בחודש השני, ב-20 בחודש. עכשיו, חזרנו כאילו לסדר הרגיל של ספר במדבר. ספר במדבר התחיל בחודש השני, בתחילת החודש, באלף בחודש, ספרו את עם ישראל, ועכשיו, 20 יום אחר כך, עשו את כל ההכנות, את כל הדגלים, את כל הספירות, את כל הלווים, את כל הסיפור הזה, 20 יום אחר כך נוסעים. ובאמצע נכנס פה הסיפור של פסח, שבכלל היה בהתחלה, בחודש הראשון. נעלה הענן מעל משכן העדות. ויסעו בני ישראל למסעים במדבר סיני, וישכון הענן במדבר פרן. ויסעו בראשונה על פי אדוני ביד משה. אגב, כמה זמן הם היו בהר סיני עם ישראל? הם הלכו 3 חודשים ממצרים עד הר סיני, נכון? והיו בחודש השלישי. ושם הם היו בעצם שנה, שנה פחות 10 ימים. כי הם הגיעו לשם בתחילת החודש השלישי, והם יוצאים ב-20 לחודש השני בשנה שאחרי. אז זה שנה פחות 10 ימים. ויסעו בראשונה על פי אדוני ביד משה. ויסד דגל מחנה בני יהודה בראשונה לציבותם ועל צבאו נחשון בני נדב. מעניין, חוזרים פה עכשיו על הנשיאים ועל כל הדגלים. מה הקטע? אנחנו כבר מכירים את זה בעל פה, נכון? הרמב"ן שואל את השאלה הזאת, אגב, והוא אומר שאולי רוצים להגיד שגם כשהם הלכו, אז ראש השבט הלך בראש כל, הוא היה כאילו כמו המלך של השבט, אז הוא הלך בראש כל שבט, בראש כל דגל. ועל צבא מטה בני ישכר, נתן בני צוהר, ועל צבא מטה בני זבולון, אליאב בן חילון. אז הדגל הראשון שזז, השלושה שבטים הראשונים זה יהודה, יששכר וזבולון, זה הדגל הראשון שזז. עכשיו שימו לב, והורד המשכן, ונסעו בני גרשון ונראים נושא המשכן. מה זה הורד המשכן? הכהנים, למדנו את זה, נכון? הכהנים צריכים להיכנס למשכן ולפרק אותו, הלווים לא יכולים להיכנס לקודש הקודשים וכו'. אז הכהנים נכנסים, והורד המשכן זה על ידי הכהנים, הם מכסים את כל הכלים הקדושים, נכון? עם הבגד תכלת עם השק של האור תחש, כמו שלמדנו, והורד המשכן, אחרי שהוא מפרקים אותו הכהנים, אז מי סוחב אותו, ונסו בני גרשון ובני מררי נושא המשכן, ואז, שימו לב, לא לוקחים פה את הכלים, את הארון, את המנורה, את השולחן, את המזבחות, לא לוקחים, לוקחים רק את המשכן, יש לנו את דגל מחנה יהודה, נוסע. בינתיים הכהנים מפרקים את המשכן, בני מררי ובני גרשון סוחבים את המשכן עצמו, את העיריות ואת הקרשים, ואז נוסע דגל מחנה ראובן לציבותם ועל צבאו ליצור בן שדיור וכולי וכולי, ואחרי דגל מחנה ראובן רק נוסעים הקעתים עם הכלים. למה? כדי שגרשון ומררי יבנו את המשכן, נכון? ועד שהקעתים יגיעו שהם אחרי דגל מחנה ראובן בכלל, יהיה זמן לגרשון ומררי להקים את המשכן, והכלים לא יחכו. הכלים יבואו וצ'ק ייכנסו לתוך המשכן. מובן? ונסע דגל מחנה ראובן לציבותם, אחרי הגרשון ומררי, ועל צבאו ליצור בן שדיור, ועל צבא מטה בני שמעון לשלומי בן צורי שדאי, ועל צבא מטה בני גדי אסף בן יואל, ונסעו הקהתים נושא המקדש, והקימו את המשכן עד בואם, פסוק קשה, ונסעו הקהתים נושא המקדש אחרי מי? היה לנו ככה, דגל מחנה יהודה, אחרי זה גרשון ומררי, אחרי זה דגל מחנה ראובן, אחרי זה הקהתים עם הכלים הקדושים, ונסעו הקהתים נושא המקדש, והקימו בני גרשון ומררי את המשכן עד בואם של הקהתים. חסר פה את בני גרשון ומררי. כאילו אפשר לחשוב, ונסעו הקהתים נוסעים למקדש והקימו את המשכן עד בואם, שזה הקהתים. לא. הקהתים נוסעים עכשיו כדי שיקימו את המשכן עד בואם הגרשון ומררי. עד בואם של הקהתים, גרשון ומררי יקימו את המשכן. ונסע דגל אחרי קהת, יש לנו דגל מחנה אפרים, ונסע דגל מחנה אפרים לציבותם, ועל צבא לשמע בן המיעוד, ועל צבא מטה בני משה גמליאל בן צור, ועל צבא מטה בני בנימין בן גדעוני. ואז הדגל האחרון, אחרי אפרים, ונסע דגל מחנה בני דן, מסב לכל המחנות. חז"ל אומרים, בירושלמי,
שהוא נסע אחרון, הוא היה הדגל הכי גדול, חוץ מיהודה שצריך לנסוע ראשון, אז בין הדגלים האחרים הוא היה הדגל הכי גדול, ולכן הוא הלך מאחורה ואסף את כל העבדות של עם ישראל. אולי עבדות רוחניות, אולי כל מיני כאלה שיצאו מחוץ למחנה, לא יודע, אבל הם אספו את כל העבדות. ועל צבאו אחיעזר בן עמישדי, ועל צבא מטה בני אשר פגיל בן חן, ועל צבא מטה בני נפתלי אחרא בן ענאל, אלה מסע בני ישראל צבאותם ויסעו. כן, אגב, רש"י פה מביא עוד פעם את המחלוקת, אם הם נסעו כמו קורה, כלומר, כמו שזה נראה פה בפשט של הפסוקים, זה נראה שהם הלכו ישר, נכון? דגל מחנה יהודה ראשון, אחרי זה גרשון ומררי, אחרי זה דגל מחנה ראובן, אחרי זה הקהתים, אחרי זה אפרים, אחרי זה דן. אבל יש כאלה דעות שאומרות שהם הלכו בריבוע, כן? כמו, יש אומרים כמו קורה ויש אומרים כמו תיבה. קורה זה ישר ותיבה זה ריבוע, כמו שהם חנו. עכשיו מגיעה פרשייה של יתרו. ויאמר משה, הפרשה הזאת, פרשת בעלותך, מלאה בפרשיות. כל פרשייה פה אפשר להתעסק איתה המון זמן. אבל אנחנו כדרכנו משתדלים לרוץ. ויאמר משה לחובב בן ראואל המדייני, חותן משה. אז מי זה היה החובב הזה, אם הוא היה חותן משה? אז יתרו. ומה כולם מסתבכים? שהוא נקרא בן ראואל, ואנחנו יודעים שיתרו נקרא ראואל. כתוב על הבנות, אחרי שהם פגשו את משה, ותבונה אל ראואל אביהם. זה הצרה שכל הפרשנים פה מסתבכים איתה. אם ראואל זה אבא של בנות, כן, אשתו של משה היא הבת של ראואל, אז חובב בן ראואל לא יכול להיות יתרו. ובאמת אבן עזרא אומר שחובב היה הבן של יתרו, אח של ציפורה. אולי יתרו כבר הלך מזמן, אולי משהו כזה, לא יודע בדיוק. מעלה את זה כאופציה. אבל כל הפרשנים כמעט אומרים ש... באמת חובב זה יתרו, וזה שהם באו לראואל אביהם, זה לא באמת אביהם, אלא זה סבא שלהם. וגם לסבא קוראים אבא. וזה פותר את כל הבעיה. ולמה הוא נקרא חובב ולא יתרו? אז רש"י אומר שהרבה שמות היו לו. אבל הרמב"ן פה אומר פשט יפה, הוא הרי התגייר, נכון? הוא עבר לעם ישראל. וכשבן אדם התגייר, מחליפים לו את השם. וחובב, שהוא חיבב את התורה, זה גם מתאים כאילו לגר. ויאמר משה לחובב בן ראואל המדייני חותן משה נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר אדוני, אותו אתן לכם, לך איתנו והטבנו לך, כי אדוני דיבר טוב על ישראל. אז לא ברור בדיוק איזה טוב הוא מתכוון. אפשר להגיד סתם, לעם ישראל קיבל תורה וזה העם המבחר ובוא תהיה חלק מאיתנו. חלק מהפרשנים פה אומרים שאולי ברור לו אם הוא יקבל חלק בארץ ישראל או לא, ואז הם אומרים, הטוב הזה שמבטיחים לו, זה על ארץ ישראל. אפילו חז"ל אומרים על יריחו שנתנו לו אותה, כן? שמי שבחלקו יהיה בית המקדש, ייתנו לו את יריחו, ואחרי זה, קיצור, באמת, באמת ראינו את זה, שמבני חובב לקחו את יריחו שם. מה הוא עונה להם? ויאמר אליו, לא אלך, כי מל ארצי ואל מולדתי אלך. יש לי ביזנס, בשביל נכסיי, בשביל משפחתי, לא רוצה לעזוב. ויאמר, אל נא תעזוב אותנו. משה מנסה לשכנע אותו, כי על כן ידעת תחנותינו במדבר, והיית לנו לעיניים. מה זה ידעת תחנותינו במדבר? בכלל, הביטוי כי על כן, זה כאילו, בגלל שידעת מה היה לנו במדבר, לא שווה לך לעזוב אותנו. הרי ראית את כל הניסים, אומר פה התרגום, על כן אבינן שרד במדבר, וגבורן דתביד עלינו חזית בעיניך. זה גם מתחבר להמשך. על כן ידעת חנותנו בר והיית לנו לעיניים. אתה ראית איזה ניסים גדולים היה לנו במדבר, איך אתה עוזב אותנו? עם כזה אתה רוצה לעזוב? אז זה פירוש אחד. יש פה הרבה פירושים על כן ידעת חנותנו במדבר והיית לנו. יש כאלה אומרים שזה בכלל על העצה. איזה עצות טובות נתת לנו במדבר, והיית לנו לעיניים, אתה הערת לנו את הדרך ואתה תמשיך להאיר לנו את הדרך. זה כאילו לא ניסיון לשכנע אותו לטובתו, אלא לטובתנו, כאילו, אתה מאוד משמעותי עבורנו. כן, יש אפילו פירוש שאומר, והיית לנו לעיניים, אנחנו נשמור עליך כבבת עינינו. טוב, והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר יטיב אדוני עמנו, והטבנו לך. הדבר המרתק הוא שלא כתוב כאן מה יתרו בחר לעשות. הוא החליט להישאר, החליט ללכת, ואחרי זה בספר שופטים, אנחנו רואים שיש לנו מבני יתרו חותן משה, גרים פה בארץ, נכון? אשת חבר הקייני, אומרים חז"ל שזה בני יתרו. אז יכול להיות שהוא החליט כן להישאר, יכול להיות שמשפחתו החליטו להישאר. טוב, על כל פנים זה לא מבואר פה. ויסעו מהר אדוני דרך שלושת ימים,
ואהרון ברית אדוני נושא לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה. אז רש"י אומר שאהרון נשא לפניהם, איך אהרון נשא לפניהם? כתוב שדגל מחנה יהודה נושא הראשון, ואחרי זה הגרשון ומררי, ואחרי זה ראובן, ורק אחרי זה אהרון. איך אהרון נושא לפניהם? אז רש"י אומר שמה? שהיה להם אהרון אחר. חוץ מאהרון הברית המרכזי, היה עוד אהרון שהוא היה יצא איתם למלחמות, ובו היה את השברי לוחות. זה דרך אגב רש"י אומר אחרי זה בתנ"ך, שזה אהרון שפלישתים לקחו במלחמה. סליחה, שבכל המלחמות אהרון הזה היה יוצא, אבל במלחמה עם פלישתים, עם ישראל עשה מעשה חריג ולקח את אהרון המרכזי. וזה היה הקצף על עם ישראל, שהם לקחו את אהרון האמיתי, בסדר? אבל רש"י תמיד אומר ששתי אהרונות, וזה אהרון השני, והוא הלך שלושה ימים לפני זה לתור להם מנוחה. אבל הפשטנים פה אומרים, לא, שזה אהרון הרגיל, וייסעו מאהרון הדרך שלושה ימים, ואהרון ברית אדוני נסע לפניהם. נוסע לפניהם הכוונה, זה כאילו הוא מנחה אותם את הדרך, הענן. הענן הרי מכסה את אוהל מועד, לפי הרמב"ן אפילו מכסה רק את אהרון הברית. אהרון לא... קודם כל, אהרון לא הלך במרחק שלושה ימים, הוא הלך איתם. כן? נוסע לפניהם הכוונה, הוא מנהיג את המחנה, ונוסע לפניהם דרך שלושת ימים, הם הלכו שלושה ימים, ואהרון הולך איתם שלושה ימים, לא במרחק של שלושה ימים מהם, אלא הולך איתם את השלושה ימים האלה. זה נראה לי הרבה יותר פשט. וענן אדוני עליהם יומם בנוסע מן המחנה. הענן הזה זה כאילו אהרון הברית וכולי, כמו שאמרתי. יש פה עכשיו נון הפוכה פה על פרשת ויהי בנסערון, שהיא פרשה ככה מאוד מאוד מיוחדת. רש"י פה אומר על הנונים האלה, שהוא עשה להם סימניות לפני ואחרי. למה? כדי להפריד בין פורענות לפורענות. זאת אומרת, הפרשייה הזאת נכנסה פה, היא לא אמורה להיות כאן, היא נכנסה פה כדי להפריד בין פורענות לפורענות. אז הפורענות הבאה זה ויהם כמתעוננים רע באוזני השם, זה אנחנו יודעים, כן? עוד שנייה נתקל בזה, מתחיל. איך שעם ישראל זז מהר סיני, מתחיל הבלגן. אין שנייה אחת של זמן. אבל מה הפורענות שלפני זה? הוא אומר פה להפריד בין פורענות לפורענות. איפה כתוב פה פורענות? דיברו עם יתרו, התחילו לנסוע, הכל בסדר, רק אחרי זה יש את כל המתעוננים רע. אז איזה פורענות יש לפני? אז אומרים חז"ל שעצם זה שהם נסו מהר סיני ויסעו מהר השם, הם נסו בכיף. הם אמרו, יאללה, עוד יישאר פה, ייתן לנו עוד ציוויים, לך תדע. אז הם כתינוק, פה חז"ל טבעו את הביטוי, כתינוק הבורח מבית הספר, זה הפורענות הראשונה. והפורענות השנייה זה, ויהי עם כמתעוננים רע באוזני השם. טוב, בואו נראה את הפרשה הזאת, ויהי בנסוע, למרות שהיא פרשה מאוד מאוד עלומה וסתומה ורומזת לדברים עליונים מאוד כנראה, אנחנו נסביר את הפשט שלה, נשתדל. ויהי בנסוע אהרון, שעם ישראל התחיל לנסוע, ויאמר משה, קומה השם ויפוצו אויביך וינסו משנאיך פניך. מה זה קומה השם? רש"י פה אומר שכאילו משה אמר לאהרון, אל תתרחק. תעמוד, זה מתאים לשיטת רש"י שהוא הלך שלושה ימים קדימה. אז קומה השם, אנחנו רוצים להיות יחד איתך. כדי שיפוצו אויביך וינסו משנאיך פניך, בוא תשמור עלינו. יש פה אויבים, מדבר. ובנוחו יאמר, שובה השם, אומר פה רש"י, מרגוע, כאילו גם תישאר איתנו. גם שהם נוסעים, משה אומר לאהרון להישאר איתם, וגם שהם נחים. שובה השם ריבות אלפי ישראל. זה רומז על זה שהקדוש ברוך הוא צריך להיות איתנו, גם כשאנחנו נוסעים וגם כשאנחנו חונים. בלי השם אנחנו שום דבר. הפשטנים כאן אומרים שהנסיעה הזאת היא הרי הייתה, זה גם רש"י מביא. עם ישראל היה אמור להיכנס תוך שלושה ימים לארץ ישראל. זה מדהים. מהמתעוננים, והזה התחיל הבלגן, אחרי זה חטא המרגלים וכולי. אבל בעצם התוכנית המקורית הייתה שלושה ימים להיכנס לארץ. ועל זה אומרים הפשטנים, ויהי בנסוע אהרון ומשה, כאילו כשמתחילים לנסוע, אז משה מתפלל. קומה השם ויפוצו אויביך, מתפלל לארץ ישראל בכלל. שננצח את האויבים בארץ ישראל. ובנוחו יאמר, זאת אומרת, תכבוש את כל האויבים, וגם כשאנחנו עוצרים, אז גם תשמור עלינו, כמו שאמרתי קודם לפי רש"י. שובה השם רבבות אלפי ישראל. אומר פה רש"י דבר מעניין, שאין השכינה שורה, אלא לא על פחות משתי אלפים ושתי רבבות. 22,000. מזכיר לכם משהו המספר הזה? זה המספר של הלוויים. וגם של הבחורות כמעט, נכון? 22,000. זה מספר שלא מזכיר, מרבים להזכיר אותו. מיד אחרי זה ויהי עם כמתעוננים רע באוזני אדוני, וישמע אדוני ויהי חרפו, ותיבר בם אש אדוני, ותאכל בקצה המחנה. ויצעק העם אל משה, ויתפלל משה לאדוני, ותשקע האש. ויקרא שם מקום ותבערה, כי בער עבם אש אדוני. פרשה עלומה וסתומה. על מה הם התעוננו?
על מה יש פה עונש חמור, מה קרה כאן. אז רש"י אומר שזה הרשעים, כן, העם, כשעם ישראל הוא צדיק נקרא עמי, הרשעים נקראים עם. ומה הם התעוננו פה? הם ביקשו על נידה איך לפרוש מהשם. מה זה? שלושה ימים הוא מריץ אותנו פה במדבר, לא נותן לנו לנוח שנייה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא התכוון מה? להכניס את המהר לארץ ישראל. אבל הם התחילו להתלונן. בסדר? זה רש"י. הרמב"ן פה אומר דבר יפה, שהם עד עכשיו הם היו בהר סיני, שנה שלמה, היה להם שם מים עם הצור, הכל היה מסודר, היה להם תנאים טובים וזה. פתאום הם יוצאים למדבר, מתחיל בלגן. הם... לא כתוב פה במה הם התלוננו, כי באמת לא היה להם תלונה ממוקדת. והם כמתעוננים, מתעוננים. אין לי מים, אין לי זה, אין לי כובע, חם לי, קר לי. בסדר? לא היה טוב להם מהתנאים של המדבר. זה בעצם ההתעוננות הזאת. מעניין, לגבי מי, במי בערה האש, ותיבער בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה, יש פה שני פירושים שונים. יש פה פירוש אחד שבקצה המחנה, אנחנו היום משתמשים בביטוי בקצה המחנה, שזה כאילו הנה, במוקצים, במוקצים שבהם לשפלות, אלו ערב רב אומר רש"י, כן? זה הביטוי שלנו היום, בקצה המחנה. אבל יש פה גם פירוש שאומר בקצינים, שזה במובחרים שלהם, אפילו רש"י פה אומר שזה אותם אנשים שעלו להר סיני ויחזו את האלוקים, זה הזקנים האלה, ולכן החליפו אותם פה בהמשך הפרשה, והקדוש ברוך הוא לא רצה לערבב את השמחה שם במתן תורה, ואז הוא חיכה להם למות פה. אז יש גם פירוש כזה. בקיצור, זה שתי פירושים ממש הופכיים, אם זה אנשים כאילו בקצה המחנה מימין או משמאל, כאילו מלמעלה או מלמטה, מאיפה, מאיזה צד זה. והספסוף אשר בקרבו, עכשיו מתחיל כאילו משהו אחר. והספסוף אשר בקרבו התאבו תאבו, מעניין שהמילה הספסוף מתורגמת בתרגום, וערברבין, ערב רב. עכשיו, עוברים פה לפרשיית הסיפור הזה של התאווה לבשר. והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה וישובו ויכו גם בני ישראל, זאת אומרת, זה התחיל מערב רב, אבל הם השתלטו על כל העם, מזכיר את קורח. קורח מתחיל מקטן והוא מצית אש בעם ישראל, גם המרגלים. זה מתחיל מקטן וכל העם בוכה למשפחותיו, כל העם בוכה לאוהליו, נכון? הרבה פעמים מתחיל בלגן מאיזו קבוצה קטנה, רדיקלית, וזה מתפשט. והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה וישובו ויבכו בני ישראל, בחסידות אומרים התאבו תאווה, הם התאבו להתאבות. הם לא היה להם באמת תאווה, אבל הם עוררו את התאווה שלהם. וישובו ויבכו גם בני ישראל ואמרו, מי אכילנו בשר? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הכישועים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. ועתה נפשנו ושאין כל בלתי אל המן עינינו. בוכים. הרבה פעמים יש אידיאליזציה של העבר. כאילו הופכים את העבר למשהו אידיאלי. וואלה, איזה כיף היה במצרים, אתם זוכרים פעם, אתם... יש כל מיני אנשים מבוגרים שאומרים, היום רע, פעם היה מה זה טוב. אמא שלי תמיד אומרת, אל תקשיב להם, פעם היה רע. לא היה טוב. היו עניים, והיה צנע, והיה מלחמות, ובן אדם לא ידע אם הוא גומר את החודש ולא ידע מה יהיה לו מה לאכול. בסדר? אז אל שפעם היה טוב, פעם היה טוב. אז גם יש איזה מין אידיאליזציה כזאת של, של, של העבר, והופכים את זה לטוב, אפילו את מצרים אפשר להפוך לטוב. הרמב"ן פה מנסה להסביר מה זה זכרנו את הדגה שנוכל במצרים חינם, את הכישועים ואת הבטיחים. אז הוא אומר שהם היו עבדים, אז הם היו דגים דגים בשביל הבעל הבית, וכמובן שמה, מי שדייג יכול לאכול דגים, נכון? אבל איזה עלוב זה, לאהוב את הדגים שנוכל בחינם כי אתה עבד. וגם בצלים, הבטיחים וכל זה, זה ארץ מצרים הייתה כגן ירק, כתוב, נכון? כי כולם משקה וזה, אז היה להם הרבה גידולי שדה, אז הם היו עובדים בשדות, אז היה להם בחינם אוכל. אבל זה עצוב לזכור את זה ככה. זכרנו את הדגה שלנו במצרים חינם, חז"ל אומרים על זה, חז"ל שאלו גם את השאלה הזאת, מה זה החינם הזה, אז אומרים חינם מן המצוות, שזה הרבה פירושים, ואתה נפשנו יבשה אין כל בלתי אל המן עינינו. הרי המן היה משתנה לכל הטעמים לפי חז"ל, אז למה הם אומרים, הם בוכים על דגים ועל כישועים ואבטיחים וזה, אז אומרים שזה קשה למניקות, לכן המן לא יכול להשתנות לדברים האלה. עכשיו, הפסוקים הבאים מתארים את השבח של המן. אז אומרים חז"ל שמי שאומר את הפסוקים האלה זה לא הפסוקים האלה, זה כאילו התורה, זה כאילו השכינה. כאילו התורה אומרת, תראה מה הם מתלוננים, ובוא נראה לך מה היה להם. שתראה שהם לא מתלוננים נכון. והמן כזרע גד הוא, עגול, ואינו כעין הבדולח, הוא יפה, הוא לבן. שטו העם ולקטו, וטחנו ברחיים, או דחו במדוחה. הם יכולים לטחון את זה, או לדוח את זה.
ובישלו בפרור, פרור זה קדרה, אפשר לבשל את זה בסיר, ועשו אותו עוגות, והיה תעמוק איתם לשד השמן. לשד השמן, אומר פה התרגום, זה לחלוחית של שמן, כאן רשי, התרגום פה אומר, ואהבה תעמק איתם דליש במשחה, כמו עוגה שנילושה בשמן, שזו עוגה מאוד משובחת, מאוד עסיסית, מאוד טריה, מאוד טובה, מאוד מתוקה. ועוד יותר, זה, תראה איך זה ירד להם, הוא ורד את הטל על המחנה, לה, לירד המן עליו, המן לא ירד על האדמה בלכלוך. קודם כל ירד שכבת טל, ואז ירד המן. זאת אומרת, המן הוא מאוד מאוד טוב. אז מה הם בוכים? האמת שתמיד חזל אומרים, גם רשי פה מביא את זה, שמה זה שטו עם? שטו זה כאילו יצאו החוצה, כן? משוט בארץ. כתוב שם באיוב, נכון? השטן אומר לקדוש ברוך הוא, באתי משוט בארץ, לטייל, ללכת. אז שטו עם ולקטו ותחנו ברחיים. אומרים חזל שהם לא באמת תחנו ברחיים ודחו במדוכה, אלא הטעמים של המן היו משתנים לבישול, לאפייה, לדיחה, לכל האופציות האלה. אבל הפשטנים פה אומרים שזה מה שהם עשו עם המן, ככה זה גם נראה כאן. וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, איש לפתח העולו, ואיך הרף אדוני מאוד ובעיני משה רע. מה זה בוכה למשפחותיו? כל משפחה ומשפחה התאספה והתחילה להתבכיין. חז"ל אומרים שזה קשור גם לחינם, אמרנו חינם מן המצוות, אז בוכה למשפחותיו פה זה אחרי הר סיני שנאסרו להם הקרובות, וכל הסיפור הזה של עריות, אז על זה הם בכו גם. חז"ל קושם את זה כאילו לעניינים רוחניים כאלה. ויאמר משה אל אדוני, למה הראות לעבדיך? פה משה באמת בתחילת ספר במדבר, בתחילת המסע שלהם במדבר, יש פה איזה שבר מסוים. ויאמר משה אל אדוני, למה הראות לעבדיך ולמה לא מצאתי חן בעיניך? אתה כל כך לא אוהב אותי, כאילו, בביטוי, לשום את מסע כל העם הזה עליי. אלא משה שומע את כל ההתלוננויות שלהם, את כל הזה סתם, זה תלונות סתם, תלונות שווא. ואין לו בעיה להתעמת ולמסור את הנפש של המשרה, אבל זה תלונות שווא. אנוכי הריתי את כל העם הזה, אנוכי ילידתי הוא, אני אבא שלו, אני אמא שלו. להרות זה הגבר, הורה, וללדת זה האמא. התרגום פה אומר, האב אנה לכל המעדן, עם בני אינון. אז זה אבא וכאילו, האם אני אבא שלהם, האם זה הילדים שלי? יש כאלה פה, האם אני אבא שלהם, האם אני אמא שלהם? כי תאמר אליי, סעו בחכך כאשר יישא עומן את היונק על האדמה שנשבעת לאבותיו. מה עם הילדים שלי שאני צריך לסחוב אותם ככה וכמו שאבא ואמא סוחבים את הילדים שלהם? מאין לי בשר לתת לכל עם הזה כי רבקו עליהם לאמור תנה לנו בשר ונוכלה? מאיפה אני מביא להם את כל הכמות הזאת? לא אוכל אנוכי לתת את כל העם הזה כי חבד ממני. ואם כך את עושה לי, אורגני נהרוג אם מצאתי חן בעיניך ואל הרי ברעתי. אומרים חז"ל, יש פה לשון נקבה. ואם ככה את עושה לי, אומרים חז"ל שתשש כוחו של משה כנקבה, זה מין סוג של ביקורת מסוימת על משה רבנו, נכון? הרמב"ן אבל שואל על זה, מה זה תשש כוחו כנקבה? הוא לא מדבר על עצמו. על מי אומר את זה? על הקדוש ברוך הוא. ואם כך את עושה לי. והרמב"ן מביא שזה הדרך לדבר ככה. אבל מה אפשר להגיד, לענות על מה שרש"י אומר פה וחז"ל? שהרבה פעמים האדם רואה את זה שעומד מולו כמו שהוא רואה את עצמו, נכון? אז הוא מדבר לקדוש ברוך הוא באת, כי הוא רואה את עצמו כאת. זה כאילו תשש כוחו כנקבה. ועל אורגני נהרוג, ועל הרעה ברעתי, אומרים חז"ל, אומרים פה רש"י, שהיה צריך להגיד על הרעה ברעתם, לא ברעתי. אבל היה פה איזה תיקון כזה, לא להתרעם כזה על עם ישראל, אז כאילו יש פה איזה תיקון סופרים, שתיקנו את זה כאילו בתורה, כאילו, כדי לא להראות שזה. אבל הפשט הוא, על הרעה ברעתי. כי להמשיך להיות איתם בצורה כזאת, זה רעתי. זה מה שאומר לו קודם. מה, אתה לא אוהב אותי? למה הראות עלי עבדיך? לשים עליי את העם הזה. אז אם אני אמשיך לחיות ככה, נראה ברעתי. בסדר? ואומר עדיין משה, מה התשובה של הקדוש ברוך הוא? אתה לא לבד. משה רבנו כאילו מתאר פה איזו מציאות של מנהיג יחיד, שמאוד מאוד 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 קשה. הוא אומר לו, אני אסיף איתך עוד מנהיגים. הפשטנים פה אומרים, איך זה בדיוק אמור לעזור למשה? מה, שיהיה לו עכשיו 70 איש מזקני ישראל, אז יהיה לו כן בשר לתת לכולם? התשובה היא שהבשר פה זה רק דוגמה. על מה הוא התלונן? על זה שהוא לבד נושא את כל מסע העם הזה. ברגע שיש הרבה אנשים זה מתחלק. וגם יש פה פשטנים שאומרים שהרבה פעמים בעיות, אם יש לך הרבה מנהיגים, אז המנהיגים יכולים להשתיק את הבעיות עוד שהם לפני שהם נולדות. הם מדברים עם העם, יהיה מנהיגים 70 איש, אז הם מנהיגים מקומיים כאלה לכל שבט, אז כל צרה שלא תבוא הם יכולים להשקיט, לדבר, לתת פתרונות.
אבל כשאין מנהיגים ויש רק מנהיג אחד, אז עד שאתה שומע על זה, זה כבר פצצת אטום. ואומר להם משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. כן, חז"ל, כמו שאמרתי קודם, אומרים שה-70 איש הרגילים מתו פה במתעוננים, אז היה צריך לבחור חדשים. אשר ידעת כי הם זקני עם ושוטריו, אומרים חז"ל, אז פשטו, תראה אנשים שהם באמת מנהיגים באישיות שלהם. אבל חז"ל אומרים, כי הם זקני עם ושוטריו, אלה שהוקו עליהם במצרים. בשביל להיות מנהיג של עם ישראל, זה לא אתה מגיע על זרי הדפנה. מי שסבל, מי שחטף מכות, מי שמסר את הנפש על עם ישראל, הוא ראוי להיות מנהיג. ולקחת אותם אלוהל מועד והתייצבו שם עמך, ויראתי ודיברתי עמך שם, ועצלתי הרבה, אומר התרגום, אני כאילו, ייקח מהרוח שיש עליך ואני ארבה אותה, אני אגדיל אותה. ועצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם ונשאו איתך במסע העם, ולא תיסע אתה לבדיך. הנה התשובה, זה לא בשביל הבשר, זה בשביל לשאת את מסע העם ביחד. ולעם תאמר, התקדשו למחר, תזמינו את עצמכם, להתקדש זה, להזמין את עצמכם, פה רש"י אומר פה משפט קשה, הזמינו עצמכם לפורענות, תתכוננו, ואכלתם בשר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עונה פה שתי תשובות, תשובה נקודתית ותשובה כללית. תשובה נקודתית, מחר אני אתן לכם בשר. תשובה אמיתית זה, הוא הופך עם, הוא ממנה מנהיגים ראויים, יחד עם משה רבנו לשאת את מסע העם הזה. ולעם תאמר, התקדשו למחר ואכלתם בשר, כי בכיתם באוזני אדוני לאמור, מי אכל לנו בשר? כי טוב לנו מצרים, נתנו לכם בשר ואכלתם. לא יום אחד תאכלון, ולא יומיים, זה לא משהו חד פעמי, ולא 5 ימים, ולא 10 ימים, ולא 20 יום, עד חודש ימים, עד אשר יצא מאפכם. כבר, מה זה לצאת מהאף? זה ביטוי למגעיל. אדם מקיא משהו, אז יוצא לו מהאף, נכון? זה ממש ביטוי שהוא עד ימינו אנו, מפה. כן, התרגום פה לא אומר, לא מתרגם את זה לצאת מהאף מילולית. הוא אומר, עד תקצון בי, ויהיה לכם לתקלה, לזרה זה תקלה. תקוצו בזה. כן, כשהאוכל יוצא מאף, זה ביטוי לזה שהאוכל מגעיל ומקיאים אותו, אז כאילו, זה הביטוי פה, האוכל הזה יהיה מגעיל. עד אשר יצא מאפכם והיה לכם לזרה. אז התרגום פה אומר לתקלה. רש"י אומר פה, מה זה זרה? תהיו מרחיקים אותו יותר ממה שקירבתם אותו. זה כאילו לא תבינו בכלל איך אהבתם את זה פעם. למגעיל. יש כאלה אומרים לזרה מלשון זר. זה יהיה לכם זר הדבר הזה, לא טוב. יש כאלה אומרים רזון. הפוך, אתם רוצים לסבוע מזה? זה יביא לכם רזון, זה יביא לכם בדיוק ההפך. כי יען, כי מאסתם את אדוני אשר בקרבכם, ותבכו לפניו לאמור למה זה יצאנו ממצרים. זה קצת מזכיר את חז"ל, שאומרים שהחינם, חינם הזה, ובוכה למשפחותיו, זה הכל רוחני. הקדוש ברוך הוא רואה בזה מעיסה של ריבונו של עולם, ותבכו, כן, יען אשר מאסתם את אדוני אשר בקרבכם, ותבכו לפניו לאמור למה זה יצאנו ממצרים. עכשיו מגיע פה אולי הקטע הכי קשה בפרשייה, ממש הכי קשה להבנה, בכל הפרשה הזאת. ויאמר משה, 600,000 רגלי עם, האמת שהם לא היו 600, הם היו יותר, נכון? ספרנו אותם, אז הם היו כמה? 600 ו-3,050. אז טוב, העיקרון פה זה בגדול. משה רבנו לא בא לספור אותם עכשיו, הוא בא להגיד, מה, כל כך הרבה אנשים ותיתן להם בשר? ויאמר משה, 600,000 רגלי עם אשר אנוכי בקרבו, ואתה אמרת בשר אתן להם ואכלו חודש ימים? אתה הולך לתת בשר לאנשים, 600,000 איש לחודש ימים בשר? הצאן ובקר ישחט להם ומצא להם? אם את כל דגי הים יאסף להם ומצא להם. אז פה אני חייב לעצור. רש"י פה מביא כבר שני תנאים, מחלוקת רבי שמעאל ורבי עקיבא. רבי עקיבא הוא פשטן, הוא אומר שזה כפשוטו. כאילו משה רבנו לא הבין, לא האמין, לא יודע איך לקרוא לזה, איך אפשר להביא כל כך הרבה בשר, וזה חטא מאוד גדול, נכון? יותר מחטא של מי מריבה, חוסר אמונה בריבונו שלם הרבה יותר גדול, אלא מה, זה היה בצנאה, אף אחד לא שמע על זה, אז הקדוש ברוך הוא ויתר לו, חסך לו. ושם, זה היה לפני כולם, אז הוא לא חסך לו. רבי שמעון אומר, חס ושלום, רבי שמעון, סליחה. איך אפשר להגיד ככה? אלא מה, השאלה פה זה, אתה הולך לשחוט להם כל כך הרבה בשר בשביל להרוג אותם בסוף? מה הקטע? תעניש את מי צריך להעניש, וזהו, אתה הולך לעשות כזה מעשה גרנדיוזי. הרמב"ן פה מוסיף, אומר, הרי ניסים לא עושים סתם, עושים ניסים בשביל איזו מטרה מאוד עליונה. למה אתה עושה את הנס הזה? בסדר? יש כאלה שאומרים שזה בכלל לא שאלה של איך תעשה את זה, אלא סתם מעניין אותו. תגיד לי, אתה תביא להם בשר, אתה תביא להם דגים, איך זה הולך לקרות את הדבר הזה? האמת שההמשך פה הוא קצת כמו הרבי עקיבא. הוא אומר לנו, משה, היד השם תקצר, אתה תראה, יקריך דברים, לא. כאילו יש פה ביקורת של ריבונו שלם על משה, זה קצת מזכיר את רבי עקיבא, נכון? אבל לכולם פה אפשר לענות על זה. גם רבי שמעון
שאומר לו, מה אתה הולך להביא להם כוח בשר ואז להרוג אותם? אז הוא אומר, מה, היד השם תקצר? כן, אני הולך להביא להם הרבה אוכל ואחרי זה להרוג אותם. אני לא רוצה לקצר את ידי מלתת להם את העונש הזה. או למי, לפי מי ששואל שזה סתם התעניינות מאיפה הולך להביא להם בשר, אז גם הוא אומר, מה זה משנה לך? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל. ויצא משה ודבר לעם את דברי אדוני, ויאסוף 70 זקני העם ויעמד אותם סביבות האוהל. אומרים חז"ל שה-70 איש האלה לקחו מהרוח של משה, אבל לא באמת חיסרו ממנו. משל לנר שלוקחים ממנו והוא לא חסר. וירא אדוני בעיניים וידבר אליו, ויצל רבי הרבה את האור של משה, ויצל מן הרוח אשר עליו, ויתן ה-70 הזקנים, ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יספו. המילים ולא יספו זה, הם התנבאו, יש פה שני פירושים, ממש הפוכים אחד מהשני. התרגום פה אומר, הוא מתנבאים ולא פסקין. זאת אומרת, זה לא הייתה איזה נבואה רגעית. הרוח השרתה עליהם והם התנבאו הרבה. הם לא תוך שנייה הפסיקו להתנבות. ויש פירוש הפוך, שהתנבאו ולא יספו, זה התנבאו לשנייה רק להראות שיש להם רוח, אבל בסדר, לא יותר מזה. רק לרגע אחד. עכשיו פה מגיע גם... מגיע פה גם קטע מאוד קשה. וישארו שני אנשים במחנה, שהם לא הלכו יחד עם 70 איש הזקנים, קראו להם שם אחד אלדד ושם השני מידד, ותנח עליהם הרוח, והם הבכתובים. לא ברור מה זה. אפשר להגיד שהם הבכתובים בפשט, שהם עסקו בכתובים, בשביל שתשרה עליהם הרוח, או הם למדו תורה, ולא יצאו האוהלה, הם לא הלכו למשה רבנו, והתנבאו במחנה. והיה רוצה נער, והיה יגיד למשה ואומר, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. ויען יהושע, יהושע לא ראה את זה, יהושע עכשיו שומע את זה מהנער. ויען יהושע בן נון משרת משה מבחוריו, ויאמר, אדוני משה, כלאם, תכלא אותם, הם עושים פה עבירה מאוד רצינית. ואומר למשה, המקנאת לי? ומי ייתן כל עם אדוני הנביאים, כי ייתן אדוני את רוחו עליהם. אז כן, יש פה, הקדוש ברוך הוא אוסף 70 איש, כמו שהוא הבטיח למשה, בשביל להרבות את ההנהגה שלו. נשארים שתי אנשים במחנה ולא הולכים אליהם ומתנבאים. יהושע כועס עליהם ומשה מרגיע אותו, הכל בסדר. מה בדיוק הפרשה הזאת? חז"ל אומרים שהשני האנשים האלה, הרי 70 לא מתחלק ב-12. יש לנו 12 שבטים ו-70 זקנים, אז זה 6 מכל שבט, ושני שבטים צריכים לתת רק 5. ולא ידעו מי ייתן את ה-5, אז עשו הגרלות. אז הם כאילו היו ראויים. מה? הם בכתובים, הם היו כאלה שהיו אמורים להיות... זה, אבל בסוף בהגרלה הם לא נבחרו, אז הם נשארו במחנה, ולכן הם התאבו שם. ולמה יהושע כועס עליהם? אז חז"ל פה אומרים שהם התנבאו על זה שמשה מת ויהושע מכניס אותם לארץ, לכן גם יהושע מתרעם על זה, כאילו זה כואב לו ברמה האישית, כאילו לא נעים לו ממשה, איזה נבואה זאת, ומשה מרגיע אותו. אבל בפשט אפשר להגיד שיש פה איזה סוג של... כמו מורה הלכה בפני רבו. מה הכוונה? משה רבנו היה המנהיג היחיד, ודרכו שורה הרוח. עכשיו הוא מרחיב את זה לעוד אנשים, אבל הרוח שלהם מגיעה ממי? ממשה רבנו. ואז הכל זה כאילו הצינור עובר דרך משה רבנו. פתאום יש כאילו צינור אחר. אנשים מתנבאים, הם לא באו לאוהל, זה מודגש כאן, ומתנבאים, זה כמו... יש פה איזה מין פתיחת הנהגה חדשה. אז מה המטרה הרי של משה? למה משה מרגיע פה את כולם? מה המטרה של משה? משה צועק להשם, אני הריתי את העם הזה, אני ילדתי אותו, הוא רוצה עוד מנהיגים, הוא רוצה, הוא ענב. המטרה שלו זה של עם ישראל באמת תהיה הנהגה איזה, אז מה אכפת לו? כן? אז הוא אומר, הפוך, אני לא כועס על הדבר הזה, זה מצוין. שביעי, ויאסף משה למחנה, הוא וזקני ישראל. הולכת להיות פורענות עכשיו, הולך להיות כל הסיפור הזה. משה רבנו יודע איך זה הולך להיגמר. הקדוש ברוך הוא אמר לו, נכון? ולכן משה רבנו נאסף אל תוך המחנה. איך כתוב כאן ברשי? מלמד שלא הביא עליהם פורענות עד שנכנסו הצדיקים איש לאהלו. בסדר? יש עכשיו עת צרה, אז הצדיקים מתכנסים. ורוח נשא מאת אדוני ויגוז סלווים מן הים. מזכיר קצת את המכות במצרים, שזה מהים מגיע הרבה, זה נכון? ורוח נשא מאת אדוני ויגוז. ויגוז זה מלשון גז. גז פורח, נכון? גז זה משהו שפורח באוויר. אומר פה התרגום, ואפרח סלב. הוא מעיף, הוא מביא בתעופה. סלבים, שזה סוג של עופות מאוד שמנים, מן הים, ויתוש על המחנה כדרך יום כה, וכדרך יום כה, ויתוש, זה התפשט, התפרס, ממש, יום הליכה לצד אחד ויום הליכה לצד שני. כאילו, בפריסה של יומיים הליכה.
וכ-200 על פני הארץ, יום לפה ויום לפה, ובגובה שתי אמות. זה כאילו כמות בלתי נתפסת של סלב. בפשט זה כאילו הם היו עובי של שתי אמות מהרצפה. רש"י אומר שהם עפו בגובה שתי אמות, כדי שעם ישראל לא יצטרך להתאמץ לקחת אותם. כאילו, עם ישראל מתעוות, אבל יש לו בהמות, יש לו הכל, אפשר לצוד, אפשר לתפוס, אפשר... אבל הם כאלה עצלנים, מתעווים את האהבה. אז הוא מביא להם את זה עד לפה. גובה שתי אמות. ויקום העם כל היום ובכל הלילה וכל יום המחורת, ויאספו את הסלב הממעיט, אסף 10 חומרים, חומרים זה ערימות. אומר פה התרגום, דגורין. כן, זה ערימות. או משטחין, כן, דגורין. דגורין זה ערימה. הממעיט אסף, ההוא שאסף הכי פחות, אסף 10 ערימות כאלה של סלב, וישתחו להם שטוח סביבות המחנה. והבשר עודנו בין שני, הבשר עודנו בין שניהם טרם יקרת. כן, הוא עוד לא הספיקו לבלוע את זה. ואף אדוני חרה בעם, ויח אדוני בעם הקרה במאוד, ויקרת שם המקום ההוא קברות התאווה, כי שם קברו את העם המתאבים. מקברות התאווה נשאו העם חצרות והיו בחצרות. פה מתחילה פרשייה חדשה, הפרשייה עם הלשון הרע של מרים ואהרון על משה רבנו. כן, ותדבר מרים ואהרון במשה, אומר פה רש"י שדיבור זה לשון קשה, זה לשון בעייתית. אמירה זה לשון רכה, ודיבור זה לשון קשה, זה דבר לא טוב. אז ודבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. לא ברור פה מה בדיוק הלשון הרע, זה התרגום ורש"י וחז"ל, תראו, זה תרגום נדיר, תרגום בדרך כלל מפרש מילולית, ומלילת מרים ואהרון במשה, עלי שקית את השפיר את הדינסיב, הראית את השפיר את הדינסיב, רחיק. אז קודם כל כושית זה יפה, וזאת הייתה ציפורה, זה כאילו, כמו שאומרים, נגד עין הרע, או כאילו בהפוך על הפוך, בסגי נאור, אז על אישה יפה, כאילו קוראים פה אישה כושית, זה מין ביטוי כזה, כן, ולכן התרגום מתרגם את זה שפירתה, ומה זה כי אישה כושית לקח? נו, ואז מה? אז אומר התרגום, רחיק, כי היית את השפירתה, דנסיב, רחיק. קיצור, למה הוא גירש את ציפורה? הם כעסו על משה רבנו, למה הוא גירש את ציפורה? זאת אומרת, משה רבנו מאז מתן תורה, ואתה פה עמוד עמדי. לך אמור לעם, שוב לכם להולכם, ואתה פה עמוד עמדי, אומרים חז"ל, ששם הוא פרש מאשתו. באמת, משה רבנו, זה לא, בעם ישראל זה לא דבר טוב לפרוש מהאישה, אנחנו לא נזה, אבל משה רבנו זה דבר ייחודי. פה אל פה אדבר בו, מראה ולא בו, זה כאילו משהו מאוד עליון, דומה למלאך, לא זה. אז הם אומרים, מה זה הסיפור הזה? מה, אנחנו לא נביאים? והם אמרו, רק במשה דיבר אדוני, לא, גם בנו דיבר. וישמע אדוני, גם אנחנו נביאים, ולא פרשנו מנשותינו. נכון? עכשיו, איך הם ידעו שהוא פרש משה? אומרים חז"ל, כששאלדד ומידד היו במחנה, אז מרים הייתה ליד ציפורה. ואז ציפורה שמעה את זה שהם גם מתחילים להיות נביאים, אלדד ומידד, ואמרה, וואי, מסכנה האישה שלהם. אמרה, למה? כי משה עזב אותי, ככה הבינה שמשה עזב אותה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. מה זה המשפט הזה פה? כאילו, הכתוב פה בא, זה כמו עם המן. עם ישראל מדבר רע על המן, והקדוש ברוך הוא מתאר, התורה מתארת כמה המן טוב. אז גם פה, איך אתם יכולים לדבר על משה רבנו? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ואז יש את העונש. ראיתי ברשב"ם, שהוא אומר ממש פירוש פשטני, לא כמו שעכשיו הסברתי פה עם שהוא גירש את ציפורה, ולמה הוא נביא שמגרש את אשתו, למה הוא לא יכול לחיות עם אשתו, כמו שאנחנו חיים עם נשותינו. הוא אומר סתם, ודבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח. אישה כושית לקח לפני שמשה רבנו ברח למדיין. הוא אומר, מה זה כושית? מדיין זה בכלל לא מכוש. הוא אומר, הוא לקח אישה, הוא עבר שם בכוש, והוא לקח אישה כושית, באמת. ואז זה כאילו לשון הרע רגיל, צהובון כזה. אתם יודעים שהוא התחתן עם אישה כושית שם בכלל בזה? ואז איך זה מתחבר להמשך? ואמרו, אך, רק אך במשה דיבר, נעלה גם בנו דיבר. אנחנו הסברנו את זה קודם. מה, הוא גירש את אשתו, רק הוא נביא, גם אנחנו נביאים, נכון? איך זה עכשיו מסתדר לפי הפירוש הזה? זה עוד דבר. א', תדע לך שהוא התחתן עם אישה כושית, וב', מה, הוא מתגאה שהוא נביא, גם אנחנו נביאים. מין כאילו, זה קצת מפחיד להגיד את זה, כאילו זה לשון רק קצת יותר, מה? כאילו, רדוד, כאילו, פשוט יותר. פחות מובן. טוב, ואומר אדוני פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, יצאו שלושתכם אלו אל מועד ויצאו שלושתם. הפתאום הזה ממשיך פה את דברי חז"ל ודברי רש"י, שזה היה לשון הרע על זה, שלמה הוא פרש מאשתו, אז הוא נגלה עליהם פתאום כשהם היו טמאים ולא היו מוכנים לזה, ואז הוא מראה להם בזה שמשה רבנו, כשהוא נביא תמידי כזה, שכל הזמן השם נגלה עליו, אז הוא חייב להיות בלי אשתו.
כי כל הזמן השם נגלה עליו. והנה, כשפתאום הקדוש ברוך הוא נגלה על מרים ואהרון, הם מבינים מה המשמעות של זה. הם לא תיאורים. והוא אומר, צאו שלושתכם אל אוהל מועד ויצאו שלושתם. מעניין, הוא מוציא גם את משה מאוהל מועד. את משה, אהרון ומרים, אבל אז הוא לוקח את אהרון ומרים. וירד ה' בעמוד ענן ועמוד פתח אוהל, ויקרא אהרון ומרים ויצאו שניהם. הוא מוציא את שלושתם קודם, ואז מתוך הענן הוא לוקח את שניהם ומדבר איתם. מעניין. והוא אומר, שימו נא דבריי. אם יהיה נביאכם אדוני במראה אליו ודבדה, בחלום אדבר בו. אם יהיה לכם איזה נביא, או לפי חז"ל שהם התרעמו, שהם נביאים והם לא פרשו מנשותיהם, או מדרך, מלחיות איש ואישה, אז הוא אומר להם, אם יהיה לכם נביאים רגילים, בוא מראה אליו ודבדה, בחלום אדבר בו, זה לא ישירות. אני מדבר אליו בחלומות, אני לא נגלה אליו באופן ישיר. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן, הוא פה אל פה אדבר בו, הוא מראה ולא בחידות. אספקלריה מהירה, ותמונת אדוני הביט, ומדוע לא הייתם מדבר בעבדי במשה? אתם יודעים למה הוא התגרש מאשתו? הנבואה של משה רבינו היא נבואה אחרת לחלוטין. בדרגה כזאת גבוהה, אי אפשר לחיות עם אישה. ואי חרף אדוני בם וילך. אומרים חז"ל, שהוא הודיע להם את סרחונם, ואז כעס עליהם. ככה קל וחומר לבשר ודם. כשאתה כועס על מישהו, תגידו למה אתה כועס עליו, אל תיכעס עליו סתם. אחרי זה אין לזה שום אפשרות להבין את זה. וענן שר, השם הולך, ואז הענן שר, כי הענן מבטא כאילו את השכינה, והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורת קשה עליג. חז"ל אומרים פה, זה כמו אבא שבא לפדגוג, למורה, ואמר, תעניש את הבן שלי, אבל חכה חכה שאני אלך, אני לא יכול לראות את זה. הקדוש ברוך הוא כך אוהב אותנו, את אהרון, את מרים, את כולנו, הוא לא יכול לראות שמענישים. אז לכן אחרי שהקדוש ברוך הוא שר, הענן שר, אז מרים מצורת קשה עליג, כן? אומרים חז"ל שלשון הרע בא לצרת, בא לשון הרע. ויאמר אהרון אל משה, בי אדוני. אז משה, אהרון מבקש, מתחנן למשה, אל נתשת עלינו חטאת, אשר נועלנו ואשר חטאנו. הוא ממש חוזר בתשובה. נועלנו וחטאנו, התפשנה ושרחנה, אומר פה התרגום. אל נתהי, פסוק קשה, אל נתהי כמת, אשר בצאתו מרחימו, ויאכל חצי בשרו. אל נתהי אחותינו כמו מת, תראה את אחותינו, מצורע הוא כמו מת. נכון, אמרנו את זה קודם. אל נתהי כמת, אשר בצאתו מרחם אמו ויאכל חצי בשרו. היא יצאה מרחם אמנו. זה כאילו נאכל חצי בשרנו. היא האחות שלנו, היא הבשר שלנו. ויצעק משה אל אדוני לאמור. אל נא רפא נא לה. מה זה לאמור? אומרים פה חז"ל שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא לדעת אם, התקבלה תפילתו או לא. תראו איזה תפילה קצרה. אומרים פה חז"ל, למה הוא התפלל תפילה קצרה? שלא עם ישראל יגיד, הנה תראה על אחותו מעריך בתפילות. כן, שכאילו זה פרוטקציה כזאת או משהו כזה. אל נער רפן עלה, ואומר אדוני משה, ואבי הירוק ירק בפניה, לא תיקדם שבעת ימים, תסגר שבעת ימים מחוץ למחנה, ואחר תאסף. זאת אומרת, אני מקבל את התפילה שלך לרפות אותה, אבל גם אם אבא שלה היה כועס עליה, היא הייתה נחלמת שבעה ימים, נכון? אם אבי הירוק ירק בפניה, הכוונה, אם אבא שלה היה מתעצבן עליה, כועס עליה על איזה חטא שהיא עשתה, היא הייתה נחלמת שבעת ימים. אז ברור שהיא צריכה עכשיו לקבל איזה עונש. אני מקבל את התפילה שלך. אני אסיר ממנה את הצרת, אבל שבוע ימים צריך לתת. אפילו חז"ל אומרים פה, אם כשאבא שלה היה כועס עליה, אז היא הייתה שבעת ימים נחלמת, אז אם אני כועס עליה, צריך להיות פי שתיים, אלא כשעושים קל וחומר, צריך שיהיה דיו. דיו לבא מן הדין, להיות כנידון. אז כמו שאבא שלה זה שבעה ימים, גם אני. אבל הפשט הוא, שבסדר, אני מוכן למחול לה, אבל צריך פה איזה משהו מינימלי. תסתגר שבעת ימים מחוץ למחנה ואחר תאסף. למה זה מחוץ למחנה? כי היא מצורעת. ומצורע יוצר מחוץ למחנה, כמו שלמדנו. ותסגר מיה מחוץ למחנה שבעת ימים, זה ממש הביטוי, תסגר זה מצורע מוסגר, נכון? ותסגר מיה מחוץ למחנה שבעת ימים, והעם לא נסע עד יאסף מרים. אומרים חז"ל שהעם חיכה לה כמו שהיא חיכתה למשה רבנו בשמה בסוף, שאימא שלו שמה אותו במצרים. ואחר נסעו העם מחצרות ויחנו במדבר פרן. שבת שלום לכולם, בשורות טובות.